שאנחנו בעצם לא מבקשים אחידות, אלא אנחנו מבקשים אחדות. אנחנו יכולים לחשוב אחרת, אבל אפשר לחיות אחד עם השני ולא אחד לצד השני. אני חושב שבאתגר הזה פתרון לפחות חלקי הוא הנושא של החינוך המשלב. החטא הגדול ביותר של חוק חינוך המשלב הוא היה שמשרד החינוך לא פתר את זה כזרם נוסף. אני חושב שהראוי שמשרד החינוך יעשה את זה. על מי שאני רוצה לדבר ועל מה שאני רוצה לדבר עכשיו זה על פרויקט אדיר שנקרא מיתרים. שלמען הגילוי הנאות, יש לי אחות שהיא מנהלת בית ספר בלוד, שאני לראשונה נחשפתי לפרויקט הזה דרך אחותי. ואחותי פשוט גאה, היא גאה ברמה כזו שהיא לא מפסיקה לדבר על זה. סביב השולחן בימי שישי בארוחות, ואני חייבת לומר שהצוות שמוביל את נושא מיתרים, צוות מקצועי, צוות שתמיד מתחדש ויוצר. אחרי 7 באוקטובר יש נהירה, ממש נהירה. אנחנו יכולים לפתוח עוד כפול בתי ספר. הבעיה שאין אפשרות לעשות את זה, כי בכל מקום חוששים שמה זה יעשה לבתי ספר אחרים. אנחנו יודעים שאדם צריך ללמוד איפה שליבו חפץ. ליבו חפץ באחדות, וכולם מדברים איך אנחנו יכולים לעשות פרויקטים של אחדות. לא צריך להמציא את הגלגל, שהגלגל כבר הומצא, ועושים אחדות. מבקש לקבל החלטה, לחזק את העניין הזה שכל תלמיד יוכל ללמוד בחינוך המשלב, לחזק את משרד החינוך במגמה הזאת, לבצע את זה בפועל. במידה מסוימת חינוך משלב זה החזון, זה החלום, זה איך שהיינו רוצים שמערכת החינוך בישראל תיראה, מערכת שלא מבדילה בין אדם לאדם, לא על פי אמונתו, ואפילו לא לפי הדרך שהוא בחר לחיות בה, אלא, אתה יודע, הרבה אדונים יושב הראש, הרבה מהתחלואים שלנו כחברה, יושבים על פחדים מהאחר, ומה שעושה החינוך המשלב, ובזה הוא ייחודי, כמעט יחידי, יש דומים לו אכן כמוהו, זה שהוא עוסק בזה ישירות, הוא מביא שונים אל אותו מוסד חינוכי, ההורים מתגברים על הפחד, ואני מכיר את זה ממקור ראשון, גם כמנהל מנחי, גם כמנהל בית ספר, גם כהורה, עד כמה הורים חוששים מהמפגש הזה. במערכת החינוך אומר, נשמור את זה כשהם יהיו גדולים. לא, מי שלא עושה את זה כשהם קטנים, כשהם גדולים זה מאוחר מדי. במכתב הזה שהעמדה של מנכ"לית רשת מיתרים שכתבה בסעיף 6, החינוך המשלב נושא בשורה ערכית, חברתית ופדגוגית וזהותית. ואני רוצה להגיד לכם כבן מיעוטים, אני דרוזי, אני רואה שהחברה הישראלית יש בה התרופפות בערכים ויש בה שנאת חינם סתם על סתם, ולכן חשוב מאוד שפרויקטים מהסוג הזה יחזקו את כל בתי הספר, יחזקו את האוכלוסייה, נשקיע בחינוך, כי החינוך הוא המפתח לחיים. וברור היום שצריך לתעדף את ערך הלכידות החברתית מעל ערכים אחרים. הבשורה הטובה זה שיש התעוררות מלמטה. אנחנו רואים אותה כל הזמן. השטח מצביע ברגליים, הם רוצים חינוך משלב. היום יש 100 גנים ברשת מיתרים, 50 בתי ספר יסודיים, 10 בתי ספר על יסודיים, ועוד 18 בקשות שמונחות בפנינו לפתוח בתי ספר משלבים חדשים. אני בעבודה שלי רואה כל יום את ישראל היפה, הציונית, היהודית, הדמוקרטית, וכשהעם רוצה אחדות, כל מה שהמדינה צריכה לעשות זה בסך הכל לא להפריע לו בדבר הזה. הצורך מהשטח הוא קיים כל כך, ואם אנחנו משאירים כל שנה אלפי הורים שרוצים חינוך משלב, בלי האפשרות לתת להם חינוך משלב, אנחנו מחמיצים את גודל השעה. אדוני היושב ראש, אני כל שנה מגיעה ליום הכיפורים, וכל עם ישראל אומר סליחה ביום הכיפורים, ואני מרגישה כל יום כיפורים שאני צריכה לומר סליחה לכל אותן משפחות שלא הצלחנו להכניס לחינוך המשלב. מאוד הייתי רוצה השנה להגיע ליום הכיפורים עם קצת פחות סליחה לבקש. שהחינוך המשלב זו בשורה שמערכת החינוך צריכה להכיר ולחבק. אנחנו כבר 10 שנים אצלנו במושבות מגשימים את החזון. החינוך המשלב לא מוחק זהויות, הוא נותן להם מקום, הוא מלמד אותנו לחיות יחד. הוא עזר לי להיות אדם פתוח, לא שיפוטי ומתון יותר, גם כשאני לא מסכים עם משהו או עם מישהו. וזה לא נגמר בבית ספר. כולנו יודעים שבצבא, באוניברסיטה, בעבודה, גם בפוליטיקה, אנחנו חיים יחד. אז למה דווקא בילדות, בשלב הכי מעצב של החיים שלנו, מפרידים בינינו? מרגיש לי שהמסגרת שבה אני גדלתי צריכה להיות המסגרת הסטנדרטית והמרכזית במדינה יהודית ודמוקרטית כמו שלנו. החינוך המשלב נושא בשורה חברתית וערכית. הוועדה מחזקת כל זרם חינוכי שמתעלה מעל שסעים ומחלוקות. הוועדה מברכת רשת מיתרים שדוגלת באחדות, אהבה, אחווה, על עבודתם הברוכה לקידום החינוך המשלב. הוועדה קוראת להכרה של החינוך המשלב כזרם עצמאי. הוועדה קוראת למנהלי המחוזות במשרד החינוך לתת כל המשאבים
לקיים את הכיתות המשלבות ולפתח אותם לפי הביקוש, לקבוע את הצרכים על פי בקשת ההורים והרישום ולא על פי פרוגרמות כאלו ואחרים. הוועדה תקיים שולחן עגול לבחינת פתרונות לאתגרי פתיחת כיתות ובתי ספר משלבים, בפרט בנושא של קריית טבעון שעלה פה בוועדה. הוועדה תפעל להרחבת חוק החינוך המשלב למסגרות הגן. אני מודיע כאן, אנחנו, אם זה לא ילך בהצעת חוק של הוועדה שאנחנו נקדם עם כלל חברי הכנסת, אופוזיציה וקואליציה, אני אגיש את זה כהצעת חוק פרטית. ברשותכם אני נועל את הדיון.